שלום חברים, עכשיו פותחים חבילת פוקימון מקורי. יאללה, של 30 שנה לפוקימון. יאללה, בוא נרים לטלקאם. טוב, רגע, חברים כבר חוזרים אליכם. אוקיי, עכשיו הוא פתח. אוקיי, זה החבילה שקיבלנו. אוקיי, נו, הנה המעמד. ויאללה, איזה קלף. 3, 2, לא להסתכל ואז להפוך. 3. והקלף הוא 3, 2, 1. יו, סקווידר! רגע. הוא נדיר נראה לי. רגע. 10. מסכן. לא, בסדר. רגע, שנייה, תראי. תראו איזה קלף יפה. תראו. אוקיי, עכשיו נעבור לפתוח את החבילה. אתה מביא יותר גם לצורך הזה? רגע, עכשיו הוא סורק את הקלף. יאללה, פתח. יאללה, בוא נראה טלקאם. פתאום יוצא לך קלף של 1,000 שקל. טוב, יאללה. אם אתה קלף כאן טוב, אני משתגע. אוקיי, פתחתי. אוקיי. ועכשיו... איי. אוקיי, קאם. יואו! שיו! תקנו יואו! יכול להיות שהוא שווה קצת. טוב, יאללה, חברים, תנו לייק ותרשמו לערוץ.